ערב טוב לכולם, חתימה טובה, תודה שהצטרפתם אליי, אנחנו ביום שני, השלישי לאוקטובר 2022, וובינר מניות מישראל ומארצות הברית. מדדי ארצות הברית, כמו שאנחנו רואים, פתחו את השבוע בעליות שערים יפות, נראה לי כתגובה לירידות שראינו בשבוע שעבר, וכמובן הגעת ה... מדדים לרמות תמיכה חשובות, משהו כמו מעין יצירת רצפה כפולה, תוך כניסה של חלק מהם, ראינו את זה אתמול בסקירת תחילת השבוע, כניסה של חלק מהם למצבי קיצון, מחר בערב היינו אמורים לראות את המדדים ביתר פירוט, היינו אמורים להיפגש באירועי מדדים, אבל לרגל חג יום הכיפורים המפגש הזה יידחה ליום חמישי, הוא מבינר שווקים. אז גם את הערב הזה אני רוצה לפתוח עם שתי מניות שהגיעו למצב קיצון בשפל, עם הסתברות מצוינת לעשות סיבוב פרסם הלאה. לא כי המניות האלה הגיעו למצב של בוא נגיד, פתאום נהיו חזקות, אלא כי בשלב הנוכחי פשוט נגמרו המוכרים. בהמשך אנחנו נעבור גם על מגזרי השוק, ננסה למצוא שם מניות מתוך המגזר החזק ביותר וכמובן שנעבור על רשימות המניות אותן אתם מקבלים בכל בוקר במערכת המנויים בחיפוש אחר מניות מעניינות. בואו נפתח עם שתי מניות בקיצון על המסך אנחנו רואים שתי מניות עם ירידה חדה, עם הגעה למצב של קיצון. אתם אמנם לא רואים את זה כאן, אבל אני יכול לספר לכם ששתי המלויות האלו גם הגיעו למצב של TOT וגם הגיעו למצב של הרבה מתחת לשווי ההוגן, דרך אינדיקטור השווי ההוגן, אינדיקטור ה-Value chart, וכשיש לנו את שני הגורמים האלה ביחד יש לנו בהחלט סיכוי טוב לראות את המניות האלה מתקנות כלפי מעלה, כמו שאמרתי, לאו דווקא בגלל שהן פתאום נהיו חזקות, אלא כי בנקודה הספציפית הזאת המניות האלה הגיעו לאיזשהו מצב שבו אין מוכרים ולכן הנכס עושה, המניה עושה סיבוב פרסה, מתקנת אסטרטגיה TOT, אסטרטגיה שהיא יחסית מסוכנת לטווח מאוד מאוד קצר, זה יכול להיות עניין של יום, יומיים, לא מעבר לכך, לא מחפשים פה עכשיו עליות מעבר לאותם יום-יומיים. כשזה מגיע עם גיבוי מהשוק, זאת אומרת שגם השוק עולה ברגע שהמנויות האלה מגיעות למצב של טיוטי, זה בהחלט עוזר למנויות האלה למשוך קדימה. המניה עם צד שמאל, מנהלת VFC, זו מניה שהופיעה אצלכם ברשימות כמניה במצב של TOT ובתחילת המסחר היא פותחת בירידה עוברת לעלייה וכעת מתקנת כלפי מעלה זאת אומרת עשתה כאן כרגע סיבוב יפה מאוד קלאסיקה של מצב TOT שימו לב שלא היה שום סימן לכך שהמניה הזאת תעשה את הסיבוב שלה יום, לאחר מכן TOT, today or tomorrow, זאת אומרת אם קיבלנו את ה-TOT ביום שישי במסחר בארצות הברית, היום היא הייתה אמורה לעשות את הסיבוב פרסה, תוך כדי קלאסיקה שהיא מייצרת או פותחת באדום ועוברת לאחר מכן לירוק. המניה בצד ימין KMB, מניה שמגיעה אף היא -E. למעשה לא ראיתי בזה, אני לא חושב שראיתי את זה אצלכם כי זה כבר ריצה של אה, שעה שבע בערב. אה, המניה ביום שישי היא סוגרת בנמוך, שימו לב היום היא פותחת עוד יותר נמוך ומפה היא עושה את סיבוב הפרסה. בואו נסתכל על אה, VFC, אחרי זה נעבור לקמברלי. אני רוצה לפתוח כאן ב... אה, VFC א', את מצב הפאוור של המניה ב', שנוכל לראות אה, גם איך זה נראה כשאני מתקרב קדימה. אז אפשר לראות, זאת המשיכה של יום חמישי, זאת המשיכה של יום שישי, זה כבר היום. אז אפשר לראות כאן את תחילת הסיבוב פרסה. מה צריכה? הכסף פחות מעניין אותי. כי אני יודע שזאת מניה חלשה, אני לא מצפה לראות כאן איזושהי כניסת כספים, וגם אני לא רואה פה כניסת כספים. אפשר לראות כאן שלושה נרות אדומים חזקים מאוד של יציאת כספים. זה מה שמביא את כל המחווים שרצו לצאת בעת ובעונה אחת לצאת מהמניה, ואז אנחנו רואים פה איזושהי עלייה, אולי כתוצאה משאוטיסטים שפשוט... מתכסים על השעות שלהם, הרוויחו יפה מאוד בירידה וכעת מחכים להזדמנות הבאה שלהם, רואים פה מחזור יחסית מאוד נמוך אה, כמו שאמרתי פחות מעניין אותי מחזור המסחר, מה שמעניין אותי זה שני דברים, אחד מצב של TOT כמו שאנחנו רואים כאן והדבר השני אם אני פותח את ה-value chart, הרמזור אפשר לראות שהוא היה, שהמניה הזאת הייתה הרבה מתחת לשווי ההוגן שלה לכן הציפייה הייתה שנראה כאן סיבוב פרסה אם עד כה הייתי עובד בעיקר על מצבי TOT כפי שהם רשומים uh, בטבלה uh, אצלכם היום אני מוסיף גם את הקטע של ה-value chart אני רואה שזה בהחלט מגביר את ההסתברות לכך שאמליה תעשה את סיבוב הפרסה הנה כבר מבחינת ה-value הו chart הוא משחרר את מצב הקיצון, מהר מאוד אבל הוא צ'ארט יודע לעשות את זה, שלא כמו מצב הטיוטי, שמה נדמה לי שהיא עדיין לא יצאה ממצב הקיצון, אם אנחנו נסתכל, כן, אז ייקח עוד קצת זמן עד שנראית המניה יוצאת ממצב הקיצון. עד להיכן המניה הזאת יכולה להגיע, אז בשלב הראשון אפשר לראות שיש לנו פה איזשהו אזור של תמיכה שהיה בעבר באזור של ה-35, המנייה התחילה היום מתחת ל-30 דולר למנייה, עלייה לאזור של ה-35, אנחנו מדברים סדר גודל 15-17 אחוזי עלייה, אפשרות נוספת היא משיכה עד לשלב 4 של המגמה היורד, אפשר לראות פה שלב 1, שלב 2, שלב שלוש, שני אלו שלב ארבע ואז מכאן ירידה כלפי מטה, אז יכול להיות שהיא גם יכולה, יכולה למשוך עד הארבעים. מבחינת האסטרטגיה, אני מדבר על כך שהחל מרווח של חמישה אחוז ומעלה אפשר לממש, בין אם בחלקים, בין אם אה, אה, באופן מלא. שוב, אני לא מצפה פה כרגע שהמנייה תעלה ו... תעלה מעל ארבעים דולר, תייצר פה אולי איזושהי מגמה עולה, אני לא מצפה, זה לא השלב. שלב אחד הוא שלב שנועד לסחור כנגד המגמה, כשאנחנו בבירור רואים סכין נופלת, אנחנו יודעים שסכין יכולה לחתוך, אבל במקרה הזה ה-TOT זוהי הכפפה שעוזרת לי לתפוס את הסכין הזאת ולנסות לרכב כאן על איזשהו תיקון במניה הזאת. אם אני מסתכל במניה השנייה קמברלי וגם פה נציג את מצב הפאוור שלה אז אפשר לראות את אותו סיפור בדיוק במחזורי המסחר מחזורים מאוד גדולים בירידה שימו לב שאני בחרתי פה מניות לפי הקלאסיקה של שלב אחד, של TOT שאחד מהכללים שלו אומר אני לא רוצה לראות כאן איזשהו גיפ, אני רוצה לראות שכל יום המניה סוגרת נמוך יותר, כל יום היא מושכת כלפי מטה עד שהיא מגיעה למצב ה-TOT זה מה שקרה פה ביום שישי והנה היום היא עושה את סיבוב הפרסה שלה, הנה היא מתחילה כבר לעלות ובהזדמנות הראשונה היא תצא כאן ממצב הקיצון. המניה הזאת יכולה להגיע uh, במקרה הטוב לאזור הזה של המאה ה-21, היא כרגע ב-113. זאת אומרת אנחנו מדברים פה בערך על עשרה אחוז, זה הסדר גודל שאני מצפה במניות כאלה, מניות בקיצון. Uh, איך אני מוצא למשל מניות כאלה של TOT, אז קודם כל יש לכם uh, במערכת, במערכת המנויים, יש לכם את הדוח המתקדם, ותחת הבחירה של ארצות הברית יומי, שהוא כולל למעשה את כל המניות שנמצאות בדאטה בדאטאבייל שזה סדר גודל של 2,800 מניות שאין למעשה מניות מעל דולר אחד ומעל 500 אלף מניות מחזור ביום כל המניות נמצאות בקובץ ארצות הברית יומי ואז כאן אנחנו רואים את שלב אחד, TOT חיובי כשהפאוור מינוס 100 אתם רואים אין לנו פה מינוס 88, אין לנו פה מינוס תשעים ושתיים, יש לנו רק מניות שנמצאות ממש כעת בשלב אחד, מינוס 100 אני בדרך כלל מה שהוא עושה, לוקח את המניות האלה, ועליהן אני פשוט מריץ פקודה של הוונו צ'ארט. תחפשי לי במניות האלה, בסך הכל יש לנו פה 17 מניות, תחפשי לי מניות שנמצאות מבין המניות האלה במצב של הרבה מתחת לשווי ההוגן. זה למעשה מה שאני עשיתי אם אני אסתכל כאן בטבלה ואני אציג אותם בנקודה הזאת את הקובץ שנקרא את פקודת חיפוש שנקראת under value מתחת לשווי ההוגן אז הוא מצא לי פה ארבע מניות שתי מניות קשורות לשורטים שזה לא מעניין אותי יש לנו פה את קימברלי קלארק ויש לנו פה את נייק אם לצורך העניין אני אפתח כאן את נייק שלמעשה ענתה על הדרישה אבל נייק היא פתחה בגאפ לכן היא לא מעניינת אותי. אני מחפש כמו שראינו קימברלי מניה שעושה את הירידה שלה כל הזמן לאורך כל הדרך. זאת אומרת שאם אתם פותחים אצלכם את הפקודות האלה ונניח מסתכלים על המניה הראשונה הזאת הג'י אנד סי אם אתם רואים שיש פה גאפ פחות מעניין, מה שאותכם מעניין, שלא יהיה לנו פה גיפ. הנה אפשר לראות. המניה הזאת, היא דרך אגב, לא עלתה בפקודת ה-Value chart, אבל זה לא אומר שהיא לא נמצאת ב-TOT. אני פשוט מצמצם את זה עוד יותר ומקבל חיזוק גם מה-Value chart, אבל בשבילכם זאת מניה שנמצאת במצב של TOT, עונה על הדרישות וצריכה לעשות את סיבוב הפרסה. כמו כל מניה אחרת שאנחנו למעשה מצאנו ברשימה תחת מערכת המינויים אפשר לראות גם את המניה הבאה ARR גם זאת אותו דבר מניה שצריכה לעשות את סיבוב הפרסה שלה אתם רק צריכים לכוון עד לאחד המניה יכולה להגיע תראו את הנקודה הזאת שכאן, זו מניה שיצרה מגמה יורדת גדולה ואז היא חוזרת לבדוק את הרמה הזאת כשלב 4 של המגמה היורדת, אותה נקודה שבה השורטיסטים שוב פעם נכנסים, מה שמעניין אתכם זה המרווח הזה, יכול להיות חמישה אחוז, עשרה אחוז, עשרים אחוז, כל אחד לפי איך שהוא פועל ואני שוב אומר לכם האסטרטגיה הזאת היא לא מתאימה לכל אחד, היא אסטרטגיה מסוכנת, אבל היא יכולה להיות מאוד מאוד רווחית כשאנחנו עובדים על מניות TOT, אז מתוך עשר מניות TOT שאנחנו ניקח, אם השוק יהיה בכיוון שלנו, בסבירות מאוד גבוהה שלפחות שמונה מהן יכולות להצליח. כמובן שאם אנחנו... נצמצם את המניות האלה בעזרת הוולוצ'ארט, אז אנחנו נקבל הסתברות הרבה יותר קבועה, וראינו את זה ב-VFC ובקמברלי. עכשיו אני רוצה אה, לעבור לעוד רשימה שיש לנו כאן, אני רוצה רגע לפתוח את זה ברשותכם. אה, go No Go Trend Go No Go שיטת מסחר מאוד פשוטה שמציגה לנו צבעים על המסך ויש לה בין היתר גם שני איתותים יש לה גו ויש לה נו no גו ו Go No טרנד זה אומר שקיבלנו כעת איתות מבחינת השיטה או לגו או לנו גו ואפשר לראות שיש לנו פה גו אחד ורטקס פארמה די מופו... מופיע לנו בזמן האחרון אפשר לראות כאן שמופיע תחת הגו ושתי מניות שמופיעות תחת ה-nogo אם נפתח את ה-vertex ונסתכל לפי שיטת ה-go-nogo -No אז אפשר לראות שיש לנו כאן שני צבעים למגמה עולה האקווה מגמה עולה חלשה והכחול מגמה עולה חזקה ובעת ירידה יש לנו את הוורוד כמגמה יורדת חלשה ויש לנו את הסגול כמגמה יורדת חזקה כל פעם שיש לנו מעבר אה, ממגמה למגמה או יש לנו את הבר החום שהוא למעשה מסמן מחיצה אה, חוסר מגמה ומעבר ממגמה יורדת למגמה עולה, או אפילו ממגמה יורדת חזרה למגמה יורדת. זה לא חייב להיות שהיא עוברת מגמה למגמה חדשה. אז אפשר לראות שכאן ו... ורטקס, הרבה זמן היא מדשדשת פה, אז אנחנו מקבלים כל הזמן איתותים, אולי איתותי שף כאלה, פעם לא go, פעם חום go, עוד פעם חום, מגמה יורדת וכעת אנחנו מקבלים מגמה עולה. אה, הרעיון הוא להשתמש בזה ביחד עם שיטת ארבעת השלבים, ואם אנחנו מסתכלים על המבנה הזה שכאן, הרי אפשר לסמן את האזור הזה, מה שכרגע המניה עשתה, כפריצה שלב שלוש, יש לנו פה אחד, שתיים, שלוש, שמתאים לנו בהחלט גם לארבעת השלבים, רק שהכלל בארבעת השלבים אומר, אם אתה רוצה לקנות, אתה קונה בסוף. המסחר, זאת אומרת, עשר דקות לפני סיום המסחר, אם המניה נמצאת מעל הרמה הזאת של 296, הרי המניה פורצת, ואז אני יכול להיכנס כתחנה של שלב שלוש. אם נשים לב, יש לנו עוד טיפה מעל, רמה עוד יותר חשובה, שאם ורטקס תעלה מעל, המניה, מעל הרמה הזאת, היא בהחלט יכולה להתחיל לנוע קדימה. היות והמניה הזאת שימו לב הרבה זמן מדשדשת ופריצה כזאת מעל הרמה של 306 בהחלט יכולה להביא כאן לתנופה במניה אז היא בהחלט מניה שמעניינת והיא מגיעה דרך ה go עכשיו אני רוצה לעבור איתכם על מגזרי השוק